הכירו את הבולבול, בעל חיים קטן ומקסים שכולנו אוהבים. אורכו הממוצע של הבולבול הוא כ-16 סנטימטרים, אך מדענים רבים טועים ונוטים לחשוב שהבולבול שלהם גדול יותר. אין תחושה טובה כמו להחזיק בולבול ביד, ללטף אותו בעדינות ולראות אותו גדל עם הזמן. בגלל חיי הנדודים וחיבתם למקומות חשוכים ולחים, חשופים הבולבולים למחלות רבות. לצערנו, אוכלוסיית הבולבולים בישראל נמצאת בימים אלה בסכנה. אתה יכול לדמיין את החיים שלך בלי הבולבול? את באמת יכולה להיות מאושרת בלי לראות בולבול מדי פעם? חייבים לשמור על הבולבולים. פשוט חייבים. לפרטים נוספים, היכנסו לאתר www.bulbulin.com. דורקס, כי חייבים לשמור על הבולבולים.